שמספקים פרנסה לאלפים, קשה להילחם על חייו של נחל מורעל גוסס בייסורים, וארץ השואפת לקדמה קשה להסביר למה חשוב להשיב לנחל את צמחי הגדה, הצבים, רכי השריון, הדגה. אבל בספר בראשית מסופר איך נבראו כל המינים, ולא לנו לשפוט מי מיותר ומי ירשם בספר החיים, אם נתחיל בסלקציה מי יתקע לידינו, שלא יבוא יומנו, שלא יבוא תורנו. בארץ השואפת לקדמה קשה להסביר למה חשוב להשיב לנחל את צמחי הגדה, הצבים, רכי השריון, הדגה. אבל בספר בראשית מסופר איך נבראו כל המינים, ולא לנו לשפוט מי מיותר ומי ירשם בספר החיים, אם נתחיל בסלקציה מי יתקר